כל פסטיבל נגמר, אנחנו מסכמים, אני בוכה קצת אחרי הפסטיבל, כי זה עצוב לי שזה נגמר, ואז אין לי כוח, איך אני אעשה את זה עוד פעם? איך גם, אם זה יצא כל כך מוצלח, איך אני אעשה עוד פעם שזה יהיה מוצלח, או איך אני אעשה עוד אחד? אבל אחרי כמה זמן, שוב אני מתרגשת, ושוב אני רוצה לעשות את זה. אם אתה רוצה לעשות את זה כמו שצריך, ואם אתה רוצה לעשות את זה ממש לא מסחרי, לא כדאי לגרוף כסף, אתה צריך להשקיע את נשמתך, בכל. אני ויהודית עובדים על זה כל השנה, על שני הפסטיבלים. גם כשהיינו מורים פול טיים, עבדנו על זה, על פסטיבל אחת. אני לא יודע איך הצלחנו לעשות את זה, להיות מורים פול טיים ולעשות פסטיבל, כי עכשיו אנחנו עובדים יום-יום בפסטיבל הזה כמעט כל היום בפסטיבלים, כדי לעשות את זה הטוב ביותר שאנחנו יכולים לעשות. התחלנו, פסטיבל סולם יעקב התחיל בתור תחביב. באיזשהו שלב זה כבר תופס לנו את כל החיים, אז אנחנו גם חייבים להתפרנס מזה. למרות שלפעמים חושבים שמפיקים לא מגיע להם להתפרנס, אבל גם למפיקים, ובכל הארץ, מפיקים עובדים קשה, וגם הם צריכים להתפרנס ממה שהם עושים. אבל אם היינו מאוד מאוד עשירים ולא היינו צריכים כסף בכלל, אז גם היינו עושים את פסטיבל סולם יעקב. 74 עד 76 עשינו מועדון פולק, ופסטיבל הגיע ב-76. אז כשהגענו לארץ, באנו בשביל לשנות עולם, בשביל תיקון עולם, בשביל לשנות סדרי עולם. הפולק מיוזיק משנה סדר עולם. יש לו תוכן, יש לו עמדה. אז קודם כל, המוזיקה זה מוזיקת קאנטרי, זה צלילים מוכרים. ואנשים שומעים את הצלילים, את הנגינה, מוזיקה קאנטרי, הם ישר מתחברים. אפילו שהמילים בעברית. והצעירים מתחברים לחידוש שלה, לכל הדברים החדשים שהיא אומרת. והפשטות בשירים שלה, זה בדיוק הפסטיבל שלנו. מה שאהבנו בתור צעירים, כל אחד מושפע מהמוזיקה שהוא שומע שהוא צעיר, ואחר כך אם הוא שומע את זה יותר מאוחר, אז זה מרגש אותו. זאת אומרת, כל החוויה החיובית עם מוזיקה בגיל צעיר, אחר כך שהם חוזרים לאותם הצלילים או אותם המילים, אז עוברים שוב אותם ההתרגשות. אני חושב שהמוזיקה לוקחת אותך למקום אחר. היא מוציאה אותך מעצמך, היא שמה אותך במקומות שאתה יכול להיות מישהו אחר, משהו אידיאלי, שלא כל יום, שאתה לא חי כל יום. אתה יכול לחשוב על קטע מוזיקה, וזה נותן לך השראה למשהו, עושה אותך אולי יותר טוב, אולי יותר הרפתקני. זה נותן לך, זה בא מהמילה מוזה, זה נותן לך את המוזה, להיות משהו עילי, משהו יותר נכון, יותר טוב, יותר גבוה. זה היה בגלל געגוע. התגעגענו למוזיקה ולשירים ששמענו וששרנו, שהיינו באנגליה בתנועות נוער. ובגלל זה התחלנו את המועדון ואת הפסטיבל. האנשים שבאים לפסטיבל, אם הם שומעים משהו, הרי הפסטיבל הוא רב גילאי. באים מכל הגילאים, מתינוקות עד ותיקים, הפנסיונרים. אם האנשים שומעים משהו שהם מוכר להם, אז בדרך כלל זה מרגש אותם. ובאופן מיוחד, אם הם יושבים יחד ושרים. מה שקורה בין המופיעים בפסטיבל, אנשים יושבים בלובי המלון, והם מנגנים ושרים שירים שהם שרו בשנות ה-60, ב-70, ב-80, והם מרגישים מאוד טוב עם זה. אם אנחנו רוצים להמשיך את המסורת של המוזיקה הזאת, אנחנו צריכים לעשות את זה. ואני עדיין מאמין שבארץ אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, רק תעשה את זה. אז אנחנו החלטנו לעשות מועדון פולק לפני שהיו מועדוני פולק. אנחנו בעצם עושים את הכל בפסטיבל שלנו, גם מכירת כרטיסים, גם שיווק, גם הפקה. אני רואה בעיניי את התינוקות, את הילדים, את הבני נוער, את המבוגרים, את
קשישים, את כל הגילאים, ואני רוצה שכל אחד ייהנה. אז אני צריכה לתכנן את זה בצורה כזאת שיש לכל אחד מה לעשות. אני שם בשטח, ואני יודעת שאצלי כל הידע, יש לי פרפרים בבטן, ואני מתוחה, אני כל כך מתוחה שאני מבקש, זה נורא כיף לפגוש את האומנים שמגיעים בקהל, אבל אני כל כך מתוחה שאני מתחבאה בחדר שבמלון, כי אני מרגישה שברירית. והרי סולם יעקב זה גם המפגש, אנשים באים, כבר 40 שנה יש אנשים שבאים עם הילדים שלהם כבר, הנכדים שלהם. וזה נורא מרגש לראות את כל האנשים, ונורא מרגש לראות את האומנים. הרגע המרגש ביותר בפסטיבל זה כשאני רואה שזה קורה. אנשים באים ועובדים ועומדים בקופות, בתורים כדי להיכנס, וזה זורם. והם נכנסים, והם אומרים, אהלן מנחם, how are you? Good to see you again. גם לי וגם לחברים שלהם, כי הם באים ופוגשים את החברים שלהם שהם לא ראו אולי כל השנה, פוגשים אותם בסולם יעקב. וברגע זה כבר שכחתי את הכל. כל העבודה, וזה לא משנה, וזה לא משנה לי אם באו 500 או 5,000 איש. הרבה פעמים אנשים שואלים אותנו למה אנחנו קוראים לפסטיבל סולם יעקב. אז קודם כל קראנו ל-Jacob's Ladder Festival, וכשעשינו את הפסטיבל הראשון היינו בקיבוץ מחניים. עכשיו מחניים זה קשור לסיפור המקראי של יעקב הסולם במלאכים, וגם מחניים זה ילד, שזה גם קשור לשם של מחניים, גשר בנות יעקב, והפסטיבל הראשון התקיים במטעים של קיבוץ מחניים, וככה קראנו לזה הפסטיבל, Jacob's Ladder, קודם זה היה מועדון. האתגר הגדול ביותר זה שכל 3,000, 4,000, כמה שיהיו, ייהנו, וזה יעבור בשקט, וכל דבר שעובד יעבור ביחד. כל הצוות, זה לא רק אני, מנחם ויהודית, זה המשפחה עובדים זה הבנים, גם החברים של הבנים שהם כמו בנים שלנו, כולנו זה משפחה אחת, ועבודה של כל אחד נכנס, משתלב ביחד כדי לעשות את האירוע הטוב ביותר שיכול להיות, החלק ביותר שיכול להיות, המרגש ביותר שיכול להיות. זה מה שחשוב, זה לא רק המוזיקה, כל האירוע, השירותים, המקלחות, יש בדרך כלל מה לשפר מהשנה הקודמת. בעצם אנחנו מוכרים פסטיבל, וכל אחד שרוצה למכור משהו, אם זה טוב, אז אפשר למכור את זה. כל דבר שטוב, אפשר למכור. אז צריך לדאוג שמה שאתה מוכר יהיה הכי טוב שאפשר.